אה, מה זה? עדי, עדי, איפה עדי? איפה עדי? איפה עדי? יפה, יפה, יפה. נהיה לך בדרגות. למה אתה לא מצלם? זה וידאו. אה, וידאו. אני מחכה שיהיה פלאש. איפה צ'ונני? מה זה עדי? מה זה? שלום. שלום. תצלם מגובה של הבן אדם, זה יותר יפה. הנה, שלום, שלום. עשיתי קורס. תעשי שלום. שלום. קפה. צ'ונני, שלום. שלום, צ'ונני. שלום, עדי, עדי. קפה. נשיקה, נשיקה. נשיקה לצ'ונני. נשיקה. נשיקה. היי, כבוד, נשיקה.